שבת שלום, אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא עולה. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולא. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. זה חיים, זה כדורגל. כל נגיחה שלו פגז מפרפר ברשת. שיסתכל על הרגל המסיימת. לא, ימני. ימני, זה ימני. כל מסירה סרגל. ואיפה הסיום האישי? כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלו פגז מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום אדון? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח לך, תקיף את המטבח, יופי. אתה תהיה ברקוביץ', כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד, היה בקושי מטר 80.